פחות טוב. טוב, מה אתה עושה? קיון, הכל. וקיון, מה עוד? להביא את התוקים לפה. אז כשיש מופע, מה אתה עושה? מסתכל? מסתכל, כן. אתה רואה כאן עוד עשר פעמים? תכתב לך מה הדבר הזה? כן? בתוך המים, אתה גמר. תקח אותי למחסן שלך. בעברית אומרים חברי בניין. חומרי בניין. כן, הרוסים אומרים סטרייט למגזין. חנות לחומרי בניין. כן, סטרייט מטריאל. איך כללית אתה מרוצה מהעבודה? אתה מבסוט מהעבודה? אני עובד, הרבה שנים עובדתי. אתה אוהב עובד את העבודה? אני אוהב עבודה. אני רק קשה, בוא אני אגיד לך בדיוק, לכתוב לקרוא בעברית. אבל בחשבון אני מבין הכל. Strong and only cares for joy, forgiving.
feel. You're a dream. Stop existing and start living. ספר לי מה אתה עושה. אני עובר פה בגלל דוד. אני מקרב את הגזר או את האדמה או בוטטה. זה מכסה, אבל אני מתפקד. ספר את הרוקסות. כן. תפרי לנו מה אתה עושה. מה את זוכרת כזה? פילטר גיימים. תגן את פילטלים? כן. תגן אותו מתרגש. אנחנו מורחים תמיד מהמרכז כלפי חוץ. מהמרכז כלפי חוץ. לא נשים הרבה. לפנינה, לכולם פה הספנטים. ספנטים. לכולם פה.